מחר ישובו החיים למסלולם. מאות אלפי אזרחים בישראל ובלבנון שחיו חודש כמו פליטים ישובו לבתיהם. אחרוני המתים יתאמנו באדמה. בתי החולים ישחררו אט אט את הפצועים לשאת את כאבם לבדם. אזרחי ישראל, המערכה כן עוד עם חטוף. אנו נחושים לנצח במאבק הזה. גם אני אחזור לשגרת חיי, לשאת את כאביי בשקט שבין השערות. הזיכרונות האישיים ישקעו בים המילים, האזהרות והאיומים. ועתיד, מתישהו, במין כרוניקה של הפתעה ידועה מראש, אמצא את עצמי שוב עם ילדיי ונכדיי ועם כולם, כשהאש סביבנו מתלקחת, ואנחנו לכודים ברשת של קורים שהולכים ומתארחים, הולכים ומסתבכים.